לגבי הפרשת חלה, מצווה גדולה ללוש ביום שישי עיסה שיש בה כמות קמח כדי שתוכל האישה להפריש חלה. כמות הקמח כדי להפריש חלה בברכה, הכמות היא קילו 560. זה לדעת מרן, קילו 560. מקילו 260 עד קילו 560 מפרישים ללא ברכה. פחות מקילו 260 לא מפרישים כלל. אז עוד פעם, מקילו 260 עד קילו 560 מפרישים בלי ברכה. מקילו 560, שזה מצווה גדולה, מפרישים עם ברכה. איך אנחנו עושים את זה? האישה, לאחר שעשתה את העיסה, אומרת ככה, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. לוקחת חתיכה מהעיסה בגודל של כדור, כדור פינג פונג, כן, משהו כזה. אין שיעור, אבל כדאי כדור, כמו כדור פינג פונג, גודל כזה בערך, ולאחר שהיא מחזיקה את החתיכה הקטנה, היא אומרת, הרי זו חלה, ואחר כך שורפים אותה. לא לשרוף אותה בתנור עם ההוגה, זה לא טוב, אז יש חשש להכשיר את התנור. כי החלה, הפרשת חלה זה אסורה. אלא מה עושים? שורפים אותה קצת על הגז, ויש כאלה שעוטפים אותה עם נייר כסף, יש כאלה ואחרי זה זורקים אותה, יש כאלה לא רוצים לשרוף, שמים בתוך שקית וזורקים לפח, כן? עדיף שקית קהה. ויש כאלה גם שמים בתוך השקית קצת סבון, שיהיה פגום שאף אחד לא יוכל להשתמש, ואז זה הדרך. טוב, רבותיי יקרים, כדאי לעשות הפרשת חלה. חזק וברוך.